עוול הבלים. עוול הבלים, הכל עוול. מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. וזרח השמש ובא השמש, ואל מקומו שואף, זורח הוא שם. סובב הולך הרוח, ועל סביבותיו שב הרוח. כל הנחלים הולכים אל הים, והים איננו מלא. לא תשבע עין לראות, ולא תמלא אוזן משמוע. ואין כל חדש תחת השמש. אין זיכרון לראשונים, וגם לאחרונים שיהיו. לא יהיה להם זיכרון, אם שיהיו לאחרונה. כי ברוב חוכמה, רב כעס, ויוסיף דעת, יוסיף מחוב. לכל זמן ועת, לכל חפץ תחת השמיים. ולבך, אל ימהר להוציא דבר לפני אלוהים, כי אלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, על כן יהיו דבריך מעטים. עוול הבלים, אמר הקהלת, הכל עוול.